שלום וברכה, מסכת נדרים דף ח', אנחנו מתחילים בדף ז' עמוד ב' בשורה האחרונה. הגמרא מביאה ממרה נוספת ואמר רב גידל אמר רב. הפכנו דף, מניין שנשבעים לקיים את המצווה, שנאמר פסוק בתהילים נקרא בפנים, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך. ומסביר הרן שהגמרא מבינה שרב גידל בא להשמיע לנו, שאדם יכול להישבע על דבר מצווה כשם שהוא יכול להישבע על דבר הרשות. ומשמעות הדבר שאם הוא לא יקיים את המצווה, הוא יהיה חייב להביא קורבן שבועה, שזה קורבן עולה ויורד שמושפע מהמצב הכלכלי של האדם. אם הוא עשיר הוא יביא חטאת בהמה, ואם הוא עני הוא יביא חטאת העוף ועולת העוף, ואדם שעני עד כדי כך שאפילו את זה אין לו, יביא מנחת חוטא. ומקשה על כך הגמרא, והלא הוא כבר מושבע ועומד מהר סיני הוא, שהרי לקבלת התורה בהר סיני יש תוקף של שבועה על עם ישראל, אלא אומרת הגמרא, הקמש מלן, בא רב להשמיע לנו, דשרי ללאינש לזירוז נפשי. דהיינו, שדבר הגון הוא להישבע לקיים מצווה, ואפילו הקשרים שנמנעים משבועה, נשבעים הם בכך, שנאמר, נשבעתי ואקיימה. כלומר, כך דוד המלך היה עושה. הוא מביא הגמרא מימרה נוספת, ואמר רב גידל, אמר רב, האומר, אשכים ואשנה פרק זה, או אשנה מסכת הזו, נדר גדול נדר לאלוהי ישראל. הוא מסביר הרן, שאומנם נקט רב לשון של נדר גדול, אבל בעצם הכוונה היה לשבועה. כי לא ייתכן לומר שכשהוא אמר אשנה פרק זה שמדובר על נדר, שהרי ההגדרה של נדר זה שאדם אוסר חפץ על עצמו, ואדם לא יכול לנדור נדר שהוא יעשה משהו. לכן בהכרח מדובר שהאדם נשבע, וכך גם מצינו במקומות נוספים, שקוראים לשבועה נדר. ומקשה על כך הגמרא, והלא מושבע ועומד מהר סיני הוא. הוא מביא המפרש במקום שתי אפשרויות להסביר איכן האדם כבר מושבע לימוד תורה, אפשרות אחת, דכתיב ושיננתם שצריך האדם לשנות בתורה, אפשרות שנייה, שכתוב בספר יהושע, לא ימוש ספר התורה הזה מפיך, והגית בו יומם ולילה. ויש כלל שאומר, ואין שבועה, חלל שבועה. אז איך אמר רב, שאדם שאמר, אשכים ואשנה פרק זה או אשנה מסכת הזו, התחייב לכך בשבועה. אלא מתרצת הגמרא, מי קמש מלן, מה בא רב להשמיע לנו? דאפילו זרוזי באלמה, שזה דבר הגון להישבע לקיים מצוות לימוד תורה. אבל קשה, כי אם כך, היינו דרב גידל קמייטה. הרי זה חוזר על הדיד הראשון שרב גידל בשם רב לימד אותנו. מתרצת הגמרא, הקמש מלן, בא רב גידל לחדש לנו, שכיוון דאי בי פטר נפשי, בקריאת שמה שחרית וערבית, שאם האדם היה רוצה, הוא יכול היה לפתור את עצמו, ממה שהוא כבר מושבע מהר סיני, על ידי קריאת שמה בערבית ושחרית, כמו שאמר רשבי במסכת מנחות, שכל הקורא קריאת שמה שחרית וערבית, הרי זה קיים מצוות לא ימוש, וכיוון שכך, הרי הוא פטר את עצמו מאותה שבועה שהוא היה משבע מהר סיני. אז משום אחי, חי שבועה לי. לכן כאשר הוא קיבל על עצמו ללמוד דברים נוספים, חל עליו שבועה לגמרי, ואם הוא לא יקיים את זה, הוא יהיה חייב קורבן שבועה. ואומר על כך הרן, שלא מסתבר לומר, שעל ידי קריאת שמה בערבית ושחרית, אדם נפטר מחובת לימוד תורה. שהרי חייב כל אדם ללמוד תמיד יום ולילה כפי כוחו, כמו שאומרת הגמרא בקידושין ושיננתם, שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, שאם ישלחה אדם דבר שלא תגמגם אלא תאמר לו. וודאי שעל ידי קריאת שמה שחרית וערבית, אדם לא יכול להגיע לכך. אלא מכאן מביא הרן הוכחה, שכל דבר שנלמד מדרשה, אפילו שזה חיוב דאורייתא, בגלל שזה לא מפורש בפסוק, הוא לא נקרא שהוא מושבע ועומד על כך מהר סיני, ולכן אדם יכול להכיל על הדבר הזה שבועה נוספת. ולכן, אם אדם רוצה, הרי הוא יכול לפתור את עצמו ממה שהוא מושבע ועומד על הר סיני, על מה שכתוב בשוכבך ובקומך, על ידי שהוא קורא קריאת שמע שחרית וערבית. ולכן, כאשר הוא קיבל על עצמו לשנות פרק מסוים ומסכת מסוימת, חלה השבועה עליו, לגמרי אפילו לעניין קורבן שבועה. וממשיכה הגמרא, אמר רב גידל אמר רב, האומר לחברו, נשקים ונשנה פרק זה, עליו להשקים, שנאמר, פסוק ביחזקאל נקרא בפנים, ותהי עליי שם יד אדוני, ויאמר אליי, קום צא אל הבקעה, ושם אדבר אותך. ואקום ואצא אל הבקעה, והנה שם כבוד אדוני עומד, ככבוד אשר ראיתי על נהר כבר, ואפול על פניי. ולומד מכך הרן, שני דברים. דבר ראשון, שבקבלה באלמה, אדם מתחייב לדבר מצווה. שהרי לא נאמר כאן שהוא הזכיר לשון נדר או שבועה, ולמרות זאת, עצם זה שהוא אמר לחברו, נשקים ונשנה, זה מחייב אותו. באופן דומה למצוות צדקה, שאדם שמקבל על עצמו לתת צדקה, חייב לתת אותה, כמו שכתוב בפיך, ודרשו זאת צדקה. והוא הדין לקבלה לכל דבר מצווה. דבר נוסף לומד הרן, שעל היוזם להשכים לפני חברו, כמו שעשה הקדוש ברוך הוא ליחזקאל. שכיוון שאמר האדם לחברו נשקים, הרי קיבל עליו שיהיה הוא מעורר בדבר, כשם שהוא מעורר מעכשיו. וחוזרת הגמרא לעסוק בענייני נידוי. אמר רב יוסף, אדם שנידוהו בחלום, צריך 10 בני אדם להתיר לו.
מסביר הר"ן, לפי שייתכן שבשליחות המקום נתנדה, לכן הוא צריך עשרה שעתירו לו את הנידוי, כי שכינה עמהם, הוא מסייג רב יוסף, והוא דתנו הלכתה. כלומר, שמדובר על עשרה בני אדם שמלמדים לאחרים. אבל אם מדובר על עשרה שמתנו ולא תנו, לא. אבל אם מדובר על עשרה שלומדים לעצמם ולא מלמדים אחרים, הם לא יכולים להתיר לו את הנידוי מהחלום, כי הם לא נחשבים חשובים כל כך. גרסה נוספת מביא הר"ן, שאם מדובר על עשרה אנשים, דתנו הלכתה, כלומר, שהם יודעים ללמוד גמרא, הם יכולים להתיר לו את הנידוי, אבל מתנו, כלומר, הם לא יודעים גמרא, אלא רק משנה, אז הם לא יכולים להתיר לו את הנידוי. ואף על פי כן, והיא ליקה דתנו הלכתה, ואם אין כאלו עשרה אנשים, אז שיאסוף עשרה, אפילו מתנו ולא תנו. והיא ליקה, ואם גם עשרה כאלה אין לו, ליזל ולייטיב, שילך וישב הפרשת דרכים. ויאיב שלמה ויגיד שלום לבי עשרה, לעשרה אנשים שעוברים שם, ומתוך שהם ישיבו לו שלום, אז זה יגן עליו בינתיים מן האיסורים, עד דמקלה אלה עשרה דגמרי הלכתה. עד שיזדמנו לו עשרה אנשים, שמלמדים אחרים או למדו גמרא, שיתירו לו את הנידוי. ושואל על כך, אמר לרבינה לרב אשי, אם האדם הזה ידע מן שמתי, מה הוא דלישר אלי? אם הוא זוכר, מי נידע אותו בחלום? האם הוא יכול לגשת אליו ולבקש שיתיר לו את הנידוי? שהרי כל מי שמנדה בידו להתיר. אמר לי, עונה לו רב אשי, שייתכן שלשמות הישב יהיה שליח, אבל למישרי לי לא שב יהיה שליח. ייתכן שמהשמיים מינו את אותו אדם, שליח לצורך הנידוי, אבל לא מינו אותו שליח להתיר את הנידוי. ושואל, אמר לרווחה לרב אשי, שמתי ושרו לבחלמי, מי? אם אדם ראה בחלום, שנידו אותו וגם התירו לו את הנידוי. מה הדין במקרה כזה? האם הוא עדיין צריך לחפש עשרה אנשים שיתירו לו את הנידוי? אמר לרב אשי לרווחה, כשם שאי אפשר לבר בלא תבן, כפי שאין מצב שהתבואה נקייה ואין בתבן שזה פסולת, הפכנו דף, כך אי אפשר לחלום בלא דברים בטלים. ולכן יש חשש שאולי משהו חלם שיתירו לו את הנידוי, זה התבן, זה הדברים הבטלים, ולכן הוא עדיין צריך לאסוף עשרה אנשים כדי להתיר את הנידוי. הוא מספר את הגמרא, רבינה, הווה לנדרה לדוויתו. אשתו נדרה נדר, והוא לא הפר לה את הנדר בו ביום שהוא שמע אותו. עתה לקמי, אז הוא בא לפני דרב אשי, אמר לי ושאל אותו, בעל, מהו שיעשה שליח לחרטת אשתו? אמר לו רב אשי, אם יחנפין אין, היא לא, לא. אם כבר התאספו שלושה מומחים, אז אכן הוא יכול לעשות שליח להתיר את הנדר של אשתו, אבל אם הם לא נאספו אלא הוא צריך לאסוף אותם באופן מיוחד, הוא לא יכול לעשות שליח. הוא מביא על כך הר"ן שני פירושים. פירוש ראשון, דאף על גב שהבעל נחשב כמו אשתו, שהרי אשתו כגופו. בכל זאת לא הקלו לגבי הבעל, אלא היכן שהשלושה כבר נאספו. אבל אם צריך לאסוף אותם, הוא לא יכול לאתר את הנדר לאשתו, שהרי לכתחילה צריך שיהיה הנודר עצמו שם. אפשרות שנייה, שבגלל שאנחנו חוששים שאולי נדרי אשתו קשים עליו, אז הוא יוסיף מדעתו בחרטתה. לכן דווקא אם הם כבר נאספו, הוא יכול לאתר את הנדר, שבמצב כזה אין לו תרחה בדבר, אז אנחנו לא חוששים שאולי הוא יוסיף על החרטה שלה. אבל אם הם לא נאספו והוא צריך לאסוף אותם, ויש בדבר תורח, אז אנחנו חוששים שמתוך שנדרי אשתו קשים עליו, הוא יוסיף מדעתו בחרטה שלה. ומתשובתו של רב אשי מדייק את הגמרא, שמע מינא תלת, ניתן לדייק שלושה דברים. שמע מינא דבר ראשון, שבעל נעשה שליח לחרטת אשתו. ושמע מינא דבר שני, שלא שרי למי שרנידרה באתרא דרבי. כלומר, שאם רב אשי לא היה שם, אז רבינה עצמו היה מתיר את נדר אשתו. ושמע מינא דבר שלישי, כי מחנפין שפיר דמי, שרק במקרה שהשלושה כבר נאספו, יכול הבעל לעשות שליח לחרטת אשתו. הוא מסייג את הגמרא, ושמת אפילו באתרא דרבי, והתרת נידוי יכול חכם לעשות אפילו במקום שרבו נמצא, ויחיד מומחה שרי שמת. מסביר הר"ן, כלשהו חכם מובהק ובקי בהלכות נדרים, אף על פי שאינו סמוך, מותר לו להתיר נדר ונידוי. ואגב כך שהזכירה הגמרא בדף הקודם, שמי שמזכיר שם שמיים לבטלה חייב נידוי, אמר רבי שמעון בר זביד, אמר רבי יצחק בר טבלה, אמר רב חייא אריכא דבי מבית המדרש של רבי אחא, אמר רב זירא, אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינא, אמר רבי מיישא משמד רבי יהודה בר אילאי. מאי דכתיב, פסוק במלאכי נקרא בפנים, וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה ומרפא בכנפיה, ויצאתם ופשתם כעגלי מרבק. אז מתחילת הפסוק, וזרחה לכם יראה שמי, דורשים, אלו בני אדם שהן יראים להוציא שם שמיים לבטלה. ומהמשך הפסוק, שם צדקה ומרפא, דרש, אמר אביי, שמע מינא, חרגא דיומא מעשה. זוהר השמש, או האבק הנראה בחמה כשהיא נכנסת דרך החלון, יש לו יכולות ריפוי. ופליגה, והדרשה של אביי חולקת על הדרשה דרבי שמעון בן לקיש, דאמר, שהפסוק לא מדבר על העולם הזה, אלא על העולם הבא. כי אין גיהנום לעולם הבא, אלא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה מן הרתיקה,
צדיקים מתרפאים בה ורשעים נידונים בה, שנאמר וזרחה לכם יראה שמי שמש וגומר, ולא עוד אלא שהצדיקים מתעדנים בה, שנאמר ויצאתם ופשתם כעגלי מרבה, לעומת זאת והרשעים נידונים בה, שנאמר פסוק אחר במלאכי נקרא בפנים, כי הנה היום בא בוער כתנור והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש, וליהט אותם היום הבא אמר אדוני צבאות אשר לא יעזוב להם שורש וענף. הוא מסביר הרן שמה שאמר יש לקיש אין גיהנום לעתיד לבוא, הוא לא דיבר לאחר המיטה, שוודאי יש גיהנום לרשעים, אלא הוא התכוון לעתיד לבוא לאחר תחיית המתים, שאותם רשעים שיהיו לחרפות לדיראון עולם, כמו שכתוב בדניאל, הם לא יהיו נדונים בגיהנום, אלא בדין הזה, שהקדוש ברוך הוא יוציא חמה מן הרתקה, כדי שיהיו אלו מצטערים, ובמקביל ושיתרפו בצדיקים. עד לכאן דף ח'. למעוניינים בהרחבה, ראינו את דברי רב יוסף שאמר שמי שנידו בחלום, צריך 10 בני אדם להתיר לו. ואגב, כך נזכיר חיבור מיוחד שנקרא שוט מן השמיים, שזה חיבור הלכתי מראשית המאה ה-13 מאת רבי יעקב הלוי ממריוש, שהיה רב ומקובל מחכמי יהדות פרובנס בתקופת הראשונים. ועל אף שתשובות שוט זה ניתנו באמצעות שאלת חלום, הוא בכל זאת מצוטט לרוב בספרות שלאחריו, והרדב"ז מגדולי וחשובי האחרונים מרבה לצטטו בתשובותיו, והוא כותב כי רבי יעקב זכה לחלומותיו על ידי התבודדות ותפילה והזכרת שמות. תשובה מפורסמת בשוט זה היא בשאלת המחלוקת בין רש"י ורבנו תם על סדר הפרשיות שבתפילין, וכך מופיע במהדורת הרב מרגליות בהוצאת מוסד הרב קוק. ועוד שאלתי על סדר פרשיות שבתפילין, וכך הייתה שאלתי: אנא המלך הגדול הגיבור והנורא, חכם הרזי, מגלה נסתרות, מגיד נעלמות, שומר הברית והחסד, הגדל לחסדך עמנו היום, וצווה למלאכיך הקדושים להודיעני, את אשר נסתפקנו בסדר פרשיות של תפילין, כי יש מחכמים האומרים הוויות באמצע, ואם החליף פסולות, ויש מחכמים האומרים הוויות כסדרן, ואם החליף פסולות, ואתה מלך מלכים. צווה למלאכיך הקדושים להודיעני, הלכה כדברי מי, ודברי מי אתה מחבב, והשיבו. אלו ואלו דברי אלוהים חיים, וכמחלוקת למטה, כך מחלוקת למעלה. הקדוש ברוך הוא אומר הוויות באמצע, וכל פמלה של מעלה אומרים הוויות כסדרן.